אז הציפורניים עלו במחיר של בדיחה, וכאילו, שימו לב לדיטלס, זה מטורף. כן, זה תלת מימד. הקטע שזה לפי מידות וחייב למדוד את המידות באצבעות. זה מגיע עם מדקות השקופות ועם בחירה. מה שאני לא צריכה, כי אני רוצה להדביק את זה עם דבק קבוע, דבק של ביוטיקר. טוב, אז הוצאתי, ועכשיו אני צריכה להדביק, רגע, יש בדבק הזה. להדביק. אבל דקה, זה כבר התייבש. פאק. הצלחתי להדביק אותה עם הדבק של ביוטיקר, אבל עם הדבק הזה זה נדבק טיל, אז כאילו אני אעשה ניסוי וטעייה. אני אמשיך לחבר את כל השאר, אז תהיו איתי. טוב, הדבקתי את הדבקים, וכאילו מוציאים עם ככה את הנמליון, ומדביקים את הציפורן. אז וואלה. אוקיי. תקשיבו, זה כאילו ממש פשוט, זה אפילו נחמד הייתי אומרת. מאוד מעסיק. מעולה, מוציאים. כן, ומדביקים. טוב, אז כמה המלצות, כי אני נגיד, אם הייתי יודעת על זה הייתי עושה את זה הפוך, כמו עדיף להתחיל להדביק קודם כל את היד שאתם עובדים איתה ביום-יום, ואז את היד שאתם לא עובדים איתה ביום-יום, כי פשוט הרבה יותר קשה להתנהל עם ציפורניים ולהדביק חתיכות קטנות עם ציפורניים. וליישר את זה כמו שצריך עם ציפורניים. יאללה, ילדינה, מה זה כאילו עכשיו הולך להיות לי קושי? הצלחתי. ואז תופסים, מנקים, אגב, למי שיש חתולים וכלבים, אז עדיף לעשות את זה במשטח שאין בו פרווה כמו שפה יש פרווה, כי כאילו אחר כך אתם צריכים לריב עם פיסות של פרווה על הציפורן.